תמציז דף היומי מסכת בחירות דף יתחס. הגמרא מבארת את שלושת המחלוקות שכתוב במשנה בדין ספק בחור. דבר ראשון, התנאים נחלקו איזה בהמה הכהן נוטל. לפי שיטת רב טרפון הוא נוטל את היפה, ולמה? כך מסתבר שהבריא הקדים את חברו, לכן הוא הבכור, יצא הראשון. לפי שיטת רב עקיבא, משמנים ביניהם. ורב חייא בר אבא מסביר בשם רבי יוחנן שהכהן נוטל את הכחושה. הוא מפרש לפי רב חייא שככה מוכיח מתוך הסיפה של המשנה. שאפילו לרב עקיבא, אם מת אחד מהם, מפסיד הכהן, כמו יצא מחברו לבוראי. ואם נגיד שכוונת רב עקיבא שאותו עודף שהאחד שמן מחברו חולקים ביניהם, למה יפסיד הכהן? היה יכול להגיד לו לחלוק בנותם. הכוונה היא שהפירוש בדברי רב עקיבא היא שאת אותו עודף שהאחד שמן מחברו שמים אתם בתוך בזים, והם יפסקו של הכהן להביא ראיה, כי אמרו יצמח חברו לא בוראי. זה נקרא שרב עקיבא ממשם לי ביניהם, והכוונה היא שהכהן נוטל את הכחושה, מה שרבי יוחנן אומר, לפי מה שרב חייא מסביר. זה מחלוקת אחת. יש עוד מחלוקת. האם הישראל חייב לתת מתנות מחלקו, אחרי שהם חולקים? לפי שיטת רב עקיבא, את הנקמה, זה רב מאיר, סתם משנה כמו ישראל, חייב במתנות. רבי יוחנן מסביר, כי ממון אפשר, הכהן צריך לקבלם. אם הוא בכור, אז כל הבהמה שלו. ואם לא, אז תן לפחות את המתנות של זרוע אלוך יין וקיבו לכהן. שיטה זרב יויסי שפטור ממתנות. ורב המסביר, כי בגלל שהבכור הזה עומד בספק, אז עשו חכמים כמו שהבהמה באה ליד הכהן, ומכרה לישראל תחת הבהמה השנייה. והדין שכהן שמכר בהמה לישראל, פטורה ממתנות כהונה. זה שיטת רב יויסי לפי מה שרוב המסביר. רב לוזור מוסיף על זה שמועיד רבי יויסי בספק בכור שחייב לתת מתנותיו לכהן. שהרי בכל ספק בכור אי אפשר להגיד שבו הוא לידו של כהן. וזה כמו באימה שחייבת במתנות כהונה. מה רוצה להגיד? הוא בא להגיד שאין טעמו של רבי יוסי מחמת גזירה שמה יבוא לידי גזעה ועבודה. לפי זה מה שרבי יוסי אמר, מה שכתוב במשנה, כל של חליפיו ביד כהן פטור ממתנות, שמזה משמע שלא פטר אלא כשחליפיו ביד הכהן, הוא אמר את זה לדעת רב מאיר, שלפחות במקרה זה יודע לשיטתו שפטור ממתנות, אבל לשיטת עצמו בכל ספק בחור הוא פטור. ככה מוסיף רבי אלעזר. כל ספק בחור אי אפשר להגיד שבא ליד הכהן. לכן, זה פטור ממתנות. רב פופה מוסיף שמועיד רב מאיר בספק מעשר בהמה, שהוא פטור ממתנות. שרי למה? כי מעשר פטור ממתנות, כרב שלמים ונחל לבעלים. אבל הכהן להביא ראיה שזה לא מעשר. הוא בא להגיד לנו שטעמו של רב מאיר זה לא כדי שלא תשתכח תורת מתנות. אם כן הוא עדין במעשר בהימה, שלא תשתכח, אז בוא תיתן. עוד פעם צריך להגיד לפי זה מה שרבי יוסי אמר במשנה, שכל שחליפה ביד כהן פטור ממתנות, משמע שהוא חולק רק באופן זה, הוא אמר את זה כדי לחדש, שאף כשנלדו יחד, מה נפשך, המתנות מגיעים לכהן ואף אף כן הוא פטור. זה המחלוקת השנייה, לגבי המתנות. המחלוקת השלישית, כשמת אחד מהם, לפי שיטת רבי טרפון, הם חולקים ביניהם את השני. והגימורה שואלת, והרי לשיטתו הכהן מקבל את היפה והבריא. ואם כן נבדוק, האם הבריא מת או הכחוש? למה אתה אומר לי שפה צריך להתחלק? אז רבמי מתרץ שרב טרפון חזר בו. הוא סובר שחולקים ביניהם את שתיהם. Okay. שיטה אז רב עקיבא שהכהן מפסיד. למה?
כי המויצים מחווי רואו לא בוראי. המויצים מחווי רואו לא בוראי. רב חיה מפרש את המשנה שמדברת במקרה שהכהן היה רואה את הצון של הבעלים בחצר של הבעלים. ורב טרפון סובר שנוח לו לאדם לקיים מצווה בממונו. לכן החצר שלו קנה, לכן נקנה לכהן מקום בחצרו, כדי שמיד כשהבחור נולד זה יהיה ברשותו של הכהן. לכן היות שעכשיו זה החצר הוא של שניהם, אז זה כמו שניים שהפקידו בהמתם ביד רועה, ומת אחד מהם. מה עושים עכשיו? אז הדין, הרועה צאן אומר, מניח הרועה את הנותרות ביניהם, ומסתלק, אומר, אני לא יודע מה להגיד, למי זה שייך. זה לפי מה שרבם מסביר את רבי טרפון. רבי עקיבא סובר שהוא לא מקנה לכהן מקום בחצרו, כן? כי הוא חושש, אולי יבלט ספק בחור ויהיה הכהן תפוס בו. וכיוון שאין לכהן חלק בחצר, אז זה כמו שאחד שהפקיד בהמה אצל בעל הבית, והוא הניח את זה בעדר, ומת אחד מהבהמות בעדר. זה הועיל ולא מוחזקת בידו, אז המועץ מחבר, או לא בראי. זה שלוש המחלוקות שהגמרא מבארת, שיש במשנה שלנו בדין ספק בכור. המשנה אומרת ששתי רחלות שילדו שני זכרים, הוא נותן את שתיהם לכהן. זה שתי רחלות שאף פעם לא ילדו. שניהם בכורים. אבל אם הם ילדו זכר ונקבה, נותן את הזכר לכהן. אם ילדו שתי זכרים ונקבה אחת, אז זכר אחד נותן לכהן, שהשני זה רק ספק בכור. אולי הנקבה נולדה תחילה. כתוב במשנה שרב טרפון אומר שהכהן נוטל את היפה, ורב עקיבא אומר שהוא נוטל את הגרוע, והשני, יש בו ספק, רואה עד שיפול בו מום, הוא חייב במתנות. רבי יוסי אומר שהוא פטור ממתנות. ואם מת אחד מהסחרים, לרב טרפון חולקים ביניהם את השני, ולרב עקיבא הכהן לא נקן כלום. כן? כמו שכבר דיברנו מקודם, המועץ החבר לבוראי. משנה כתובת שאם ילדו שתי נקבות ושני זכרים, או זכר אחד, אז זה גם כן, הכל לא נוטל כלום. כי הכל ספק בחורות, אולי נולדו הנקבות תחילה. אותו דבר, שתי רחלות שאחד מהם כבר ילדה קודם. עכשיו שתיהם ילדו, שני זכרים. זה גם ספק, אין לכהן אלא אחד. לרב טרפון נוטל את היפה, לרב עקיבא נוטל את הגרוע, והשני יראה עד שיפול במום. לגבי מתנות, כמו שאמרנו, רבי יוסי פותר, כי עשו את הכהן כמי שזכה בה ונתנה לישראל, כמו שכבר דיברנו מקודם. רמר חייב, אם מת אחד מהם, רב טרפון אומר, יחלו יקו, רב עקיבא אומר, לא, אין לו כלום. ילדו זכר ונקבה, גם כן אין לכהן כלום. הגמרא אומרת שהתנא צריך לפרט את כל המחלוקות בין רבי טרפון ורב עקיבא שלוש פעמים, כדי להראות לנו שגם במקרה האחד, גם במקרה שהאחד ילדה שני רחלים, והאחד לא ילדה אלא אחד, לא אומרים שזאת ילדה את היפה. כאילו שתיים ואחד, אולי לא, לא אומרים את זה. הכהן נוטל את הגרוע לפי רב עקיבא. ולא זו בלבד, אלא אפילו אחד מהם כבר ילדה, ועכשיו ילדה רחל נוספת, אז לא אומרים שהמבקרת ילדה את היפה. לפי רב עקיבא, הוא לוקח את הגרוע. הכהן נוטל את הגרוע. כל פעם הדין, המויצים מחווי רואו לבוראי.